בכנות, אני חושב שמהתואר השני התחילה לי הקריירה המקצועית. העולם היום מבקש בעצם הכשרה, וסטודנט שעושה הכשרה שהיא מותאמת היום למה שקורה גם בארץ וגם בעולם. זה משהו שבעצם יכול בהחלט לתת לו פור מאוד גדול. הסיבה העיקרית ללמוד בתוכנית זה כי זה בסיס מאוד מאוד טוב להתמודדות שנדרשת במקצוע. החלטתי בעצם ללמוד את התואר השני בניהול הארגון. שנה לאחר שסיימתי בעצם תואר בתקשורת אסטרטגית, הרגשתי שעם התואר בלימודי הניהול בארגון, אני באמת אוכל לקבל כלים שיתנו לי להגיע למקום הזה. התוכנית ללימודי הניהול בארגון מיועדת גם למנהלים ולמי שרוצים לראות את עצמם כמנהלים בעתיד, לאנשי משאבי אנוש ולאנשים שרוצים להיות יועצים ארגוניים. מי שמעוניין להכשיר את עצמו עובר תהליך של פרקטיקום בשלושת התחומים האלה. יש לנו פרקטיקום כבר שרץ כמה שנים בצ'ק פוינט, בחברת הפניקס, בבתי מלון כמו הילטון, מערכות הביטחון למיניהם. התוכנית כאן אנחנו מקבלים גם כלים וגם בסיס של ידע רחב, אמיתי. פעם אחת איך להבין ארגונים, להבין ידע, פעם שנייה זה איך להדביק את הדבר הזה לשטח. אחרי שסיימתי את התואר בקריירה האקדמית, החלטתי להקים חברת ייעוץ. נעזרתי כמובן גם בכלים, גם בידע שרכשתי כאן בקריירה, והתמקדתי בארגונים המובילים בשוק, כמו אוסם נסטלה ותנובה ובזק בשירותי בריאות כללית וסטארט-אפים. רואים את הבוגרים שלנו במערכות הייטק מהגדולות ביותר, ארגוני שירות מהמתקדמים והמשמעותיים ביותר בארץ ובחול. אנשים לא מעטים שנמצאים גם בתוך הסקטור הציבורי ומתקדמים בו. התואר הזה נתן לי בעצם את האופציה לעבוד במשרות שאליהן אני כיוונתי, ואלה המשרות הניהוליות. כשאני סיימתי את התואר, התחלתי לעבוד בנס טכנולוגיות, בתור מנהל תפעול ארצי, התמודדתי עם המון קונפליקטים שקשורים לניהול ההון האנושי, ומצד שני גם לשמור על האינטרסים של הארגון. אני מרגיש שבעצם מה שלמדתי בתואר עדיין מאוד מאוד רלוונטי למה שאני מתמודד איתו היום. ההכנה שעשו לי לשוק העבודה נתנה לי את היתרון היחסי שיש לעומת מתמודדים אחרים על המשרה. מקבלים כאן מנחים מקצועיים למעלה מ-20 שנות ייעוץ, שבחלקם הגדול, מעבר לרגל האקדמית שלהם, גם אוחזים בהרבה עבודת שטח. סוגיות שהמרצה מעלה בשיעור, אנחנו פתאום מפתחים איזשהו דיון שמאוד מאוד קשור גם לחברי לספסל שאלה סוגיה דומה בארגון שלו. רואים שהמרצים כאן אכפת להם מהסטודנטים, לא רק ברמת הלמידה והציונים, אלא באמת השילוב בתעשייה. השיח הוא כבר שיח של אנשי מקצוע שמביאים קריירה לתוך השיח האקדמי, וזה מפרה וזה מעניין. אנחנו עושים פעולות לסטודנטים. למשל, יש לנו תהליך שגם אנשים נותנים TED וגם פוסטר סשן. אנחנו עושים גם פעולות של אאוטדור, של להגיע לארגונים וללמוד דרכם איך הנושאים של ייעוץ פועלים. וסימולציות, נעשו אותן מצבי אמת, ומקבלים משוב גם מאנשי השטח וגם מאנשי המקצוע. התואר השני באמת עזר לי להתכוונן. הוא היה סוג של מורה נבוכים בעולם הניהול. לי זה עשה רק טוב.